את התמונות האלה במאה שערים? הייתי עוד יכול להשלות את עצמי שמדובר בהפגנה, כל עוד שהם לא נכנסו למאה שערים, ואז את מקבלת כותרת על כל האירוע, פרובוקציה. זה מה שאנחנו רואים פה. העניין זה ינעוץ את האצבע בתוך העין החרדית, בלב השכונות החרדיות. אין הגדרה אחרת מאשר פרובוקציה. פניתם, כפי שאתה אמרת, לרבנים, קיבלתם תשובה חד משמעית וברורה. הרבנים והציבור הם חדו. שאין ולא יהיה גיוס של תלמידי ישיבות שיושבים באוהלה של תורה. אנחנו מגויסים ב100% למטרה אחרת שאתה לא מכיר בה, כי אתה אדם לא דתי ולא חרדי, ואנחנו מרתומים לעניין הזה במסירות נפש, והדבר הזה יימשך ככה גם בעתיד. כל הניסיונות האלה, כן, שאדם מוכן לוותר על כל מנעמי החיים, והוא מוכן להתמסר למטרה הזאת במשך כל שנות חייו, בעיניי זה מסירות נפש. יהודה, אנחנו מסכנים את החיים שלנו כל יום, על מה אתה מדבר? איזה מסירות נפש? אנשים מסכנים את החיים שלהם, מאבדים חברים, שוקלים את החברים שלהם. אני בגיל 23, איבדתי 8 חברים, על מה אתה מדבר איתי בכלל? בוא נדבר על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? אני הולך לאימהות של חברים כל שנה. המספר הגדול יותר הוא הולך לאימהות של חברים כל שנה ביום זיכרון. נעמד לידם, על מה אתה מדבר בכלל? תגיד, אתה יכול להשוות? אתה יכול להשוות דבר כזה בכלל? עכשיו אפשר לענות? אתה לא מתבייש שאתה אומר דבר כזה? כן, יהודה. ובכן, המספר המדויק הוא שמספר ההרוגים והנרצחים על זה שאנחנו חיים פה במדינת ישראל עומד על 30,000. והשאלה שצריכה להישאל פה אצל כולנו היא, על מה הם מתו? מה זו מדינה יהודית שמסרו עליה את חייהם, אם לא שיש לנו איזה הסבר מאוד משמעותי, כי יהודים יכלו לגור גם בארצות הברית וליהנות מחיים טובים הרבה יותר, בביטחון כלכלי וביטחון אישי, וזה לא קרה כי אנשים רוצים לחיות פה. ואני שואל אותך ואת כל האנשים פה באולפן, מה זו מדינה יהודית שבשבילה היה שווה לשלם מחיר מטורף שכזה, של כל כך עובדי החיים? אני רק יש לי שאלה. אז אם את רוצה להיכנס לסוגיה הזאת... הרי לא כולם מילואים שלומדים כל הזמן מהתורה, הסטטיסטיקה מראה שיותר מ-50% עובדים. הקבוצה שאת מדברת עליה היא קבוצה שהגיעה, אגב, מאז 8 בספטמבר, באלפים כדי להירתם למאמץ הצבאי. אח שלי, אגב, נמנה על אחד מהם, בן 40, 5 ילדים, התגייס והוא כרגע נמצא שם בשירות. בקבוצה הזאת אין שום בעיה, והם יכלו להיות גם, והם היו גם בעבר. חמי היה שם, סבא שלי היה שם, כולם היו בצבא, כשהם היו אנשים שכבר היו עובדים נשואים. עם הקבוצה הזאת אין לנו בעיה, ועל זה אפשר לדבר עוד הרבה. הקבוצה השנייה שעליה היה אפשר לתת את הדעת ולהשקיע בה לא מעט מאמצים, זה הקבוצה של החבר'ה הצעירים שלא מוצאים את עצמם בעולמה של תורה, שאיתם היינו יכולים להגיע לאלפי חיילים. ולמה לא הגענו? כי יש לנו בעיה קשה הרבה יותר. וזו עובדה, ואת סיפרת את זה פה ביום חמישי שעבר, שרבים מהחרדים שמגיעים לצבא, הם לא נשארים חרדים. את דיברת על זה שיש המון יוצאים בשאלה, וזו הבעיה גדולה. שום רב לא יכול לתת, ודאי לא לגיטימציה, או הסכמה שבשתיקה. וזה לא תירוצים שלכם? אני אומר לך, ביום שהצבא יקום וייתן איזושהי מסגרת שמגינה על החיילים האלה ושומרת עליהם, את תראי אותם מגיעים, כי יש המון יוזמות, המון אנשים שמוכנים לפעול בעניין הזה. הדבר היחיד שצריך להשתנות זה הצבא.